לאחר יום הקרב מחזיקים כוחות צה"ל ברמת הגולן בכל הנקודות בהם החזיקו לפני פרוץ הקרבות. המתקפה הסורית החלה סמוך לשעה 2, כאשר כוחות שריון סוריים בסיוע ארטילריה ומטוסים פתחו בהרעשה על מוצבי צה"ל. בו בזמן התקרבו כוחות שריון כשהם מסתייעים בכוחות רגלים לעבר מוצבי צה"ל והחלו תוקפים אותם. המאמץ העיקרי של האויב התרכז בגזרה המרכזית של רמת הגולן אל מול העיירה קונטרה ובגזרה הדרומית באזור צומת רפיד. במספר נקודות שלאורך הקו הצליחו הסורים לעבור את גדר הביטחון ולחדור לשטחנו. וכוחות הרגלים הסורים שנטלו חלק במתקפות השונות נפגעו גם הם בצורה קשה ביותר. מיישובי רמת הגולן נמסר על נזקים, אך כפי שנמסר לי, אין נפגעים בקרב אנשי היישובים. יישובי עמק החולה הופגסו גם כן, וגם שם נגרמו נזקים. קלית שקטה רמת הגולן בשעה זו, פרט להתפוצצויות מעטות הנשמעות עדיין. אך כאמור, לאחר יום הקרב מחזיקים כוחות צה"ל בכל הנקודות בהם החזיקו לפני פרוץ הקרבות ברמת הגולן.